בכלל המשטרה מרוויח 97,400, ושוטר שמתגייס 6,000. בעולם המושגים שלי זה לא יכול להיות. אז אם הוא ירוויח 40,000 וזה ירוויח 10,000, זה לא יותר טוב? אני, אם הייתי מפכ"ל המשטרה, לא הייתי לוקח 100,000 שקל. מצפונית, לא נותן לי. כן, חבר הכנסת דוד אמסלם, אני מרגישה שהוא חותר תחת הסמכות של דוד ביטן לעשות אצבע בעין לאנשים שמעצבנים, והוא החליט, הוא יוזם הצעת חוק, שהתפקיד שלה בין היתר יהיה להפחית את שכרו של מפכ"ל המשטרה. בעיקר אגב, היה לו נימוק אחד שהוא אומר, מדבר על היררכיה של משכורות של בעלי תפקידים בכירים, ושראש הממשלה מקבל משכורתו נמוכה מזו של מפכ"ל המשטרה. זה, אני חושב, פה הוא צודק. אבל איפה מגיע האצבע בעין? שהוא גם אומר ששוטרים מקבלים 6,000 שקל, אז אם יורידו את השכר של המפכ"ל, זה לא, זה לא הולך לקרות. ושמפכ"ל צריך לקבל שכר של חבר כנסת. עכשיו תראי, קודם כל שיעלו את השכר לראש הממשלה. נכון. אני חושב שזה בושה שראש ממשלת ישראל, לא משנה מי זה, מקבל 20,000 שקל נטו בחודש. לא יכול להיות. לא שהוא צריך את הכסף הזה דרך אגב, אבל לא משנה. עכשיו, כמו שאני אומר תמיד על יריב לוין, שהוא האיש הכי הגון בעולם, כי הוא מעז לבקר את בית המשפט העליון, הוא לא מפחד עם משהו שיתממש על ראשו, אז דוד אמסלם, למרות הצעת החוק השגויה הזאת, הוא כנראה לא ביצע עבירות פליליות ולו קטנות בחיים. הוא לא מפחד מהמשטרה, ובזה הוא מותק, אני אוהב אותו, זה הכל. בוא נתחיל מזה שאני לא מאמינה לו שאם הוא היה מפכ"ל הוא לא היה לוקח 100, הוא היה גם לוקח 200. זה דבר אחד. שנית, אני גם מסכימה שהשכר של המפכ"ל גבוה מאוד וראוי להפחיתו, כמו גם שכר של בכירים אחרים. שלישית, שאלה אחת, למה עכשיו? למה הם חייבים לעשות את זה? את יודעת למה עכשיו, אם בעלת השאלה, מה את יודעת? למה לבוא עם המזלגות ולי? אבל זה לא נכון. זה לא נכון, מי בסופו של דבר נפקע? אבל אם יש משהו צודק, אבל אם בעל, אם יש משהו צודק ומשהו נכון, אז הטענה, למה עכשיו, למה עכשיו? כל הצדק מתנקז עכשיו כשחוקרים את ראש הממשלה? הבן שלי, שובאל צדוק, בן ה-11, באמת הופתע, כאשר הוא שמע שהמפכ"ל ונשיאת בית המשפט העליון מקבלים יותר כסף מראש הממשלה, הוא אמר, איך יכול להיות דבר כזה? שהוא ידע כמה אבא שלו מקבל, הוא יופתע עוד יותר. זה נכון. כן, תשמע, איתמר, יש פה אנומליה ברשימת טבלות השכר. אנשים אוהבים לדעת כמה אנשים אחרים מרוויחים. נשיאת בית המשפט העליון, 92,000 שקל לחודש. רמטכ"ל, 84,000 שקל. מפכ"ל, 82,000 שקל. עכשיו מפרגנת לכולם, המשכורות נראות לי בסדר. ראש הממשלה, שכר ברוטו, 48,000 שקל. כאילו, עם כל הכבוד, אני חושב... שני יודעים למה זה. כי ברגע שמישהו יבוא ויבקש להעלות את שכרו של ראש הממשלה, כמו שהיה עם מעון ראש הממשלה החדש, ישר יקפצו פה כל מיני סוציאליסטים מרושעים. מה זה? והוא עושה ככה וזה. וליכוד מכלה את החוק. גם למפכ"ל, גם לנשיאה. אני לא מבין אתכם, אני לא יורד עליהם, יעלו לו. וגם, כן, לכולם וגם לראש הממשלה. אני כן רוצה להגיד משהו ואני מאוד מתחבר. צריך להעלות להם, אתה ראית כמה הם מרוויחים? מאוד מתחבר לענבל בקטע הזה. במדינת ישראל לא באמת קורה כלום בחודשים האחרונים. טוב פה, שקט פה. די לטמטם אותנו עם זה, די! מישהו צריך להרגיע קצת את המערכת הזאת, די! אבל זה לא אמסלם, כאילו, למה...